אומר הרמה, ואם היו שערות ראשו גדולות, מצווה לגלחה. שערות גדולות. מה זה הפירוש מצווה לגלחן? היה אחד מהחסידים, יש ספר תורי זהב, לידידי רבי דוד פרץ, הרב של פנמה. אם אני מדייק בשם של החכם, רבי מרדכי קורקוס היה רב העיר, שהיה מסתפר, היה שם הכיפה אחורה. מספרים אותו מקדימה. אחר כך עובר, וככה, למה? לא רצה להיות בלי הכיפה. היה מעשה, שעמדתי מכבוד רבי חיים פינטו, הרב של אשדוד, ובבא מאיר, שפעם הספר ידוע שמכל ערי האטלס ובמרוקו, בכללה, כמו שרבי יוסף משש כותב בצד המכתבים, כולם גידלו פאות עד בוא הצרפתים. בוא הצרפתים, אז רק בדרום של מרוקו נותרו עם הפאות. מה קרה שם? היה, הספר סיפר לבבא מאיר את פאה אחת. מה שבבא מאיר היה מסתפר, היה שם שתי ידיים על פאותיו, לבעל יגזזו חלילה. ולכן, אגב, בסוגריים אני אומר, יש כאלה מסתפרים, צריך לדעת שאפילו עושים לפסח קצוץ, קצוץ. אם השערה לא יכולה להתקפל, אז זה נקרא, עושים טער, כל המקום של הפאות כאן, שכאלה, ואז עוברים על איסור, איסור דאורייתא, חמש לבים כל שערה. במקום של הפאות, יש כמה שיטות, אם זה פאות, זה קו אחד מעל האוזן, או שלוש אצבעות ועוד, אבל נעזוב עכשיו את השיטות. כל שערה, לכן יעשו את, אם גם עושים שער, יעשו שער קצוץ, אבל שהשערה יכולה להתקפל. שאם לא כן, אני לא מדבר על הידור שהבן ישחי כותב בחל, חיל פעלים, תראו שם הדרשה בפרשת זכור, אני חושב, אומר, מה היה המעלה של מרדכי הצדיק, היה לו פאות ארוכות, ובסופם שם שתי עגילים של זהב, להיעדר ולהתגאות בסממן של היהודים בפאות. לכן, הוא אומר שם, ולא צריך להיות כמו אחינו אשכנזים, ידע שהפאות יראו מרחוק, גם מהירה ככה הם מגדלים פאות, ככה היה כל יהדות המזרח, וכמובן במרוקו עצמה. לכן, שהיה עוד הנהגה, נראה לי ראיתי את זה בספר קריאת חנה ודוד, הוא בתורת אמך, שם הזכרתי הדבר, הוא אומר רבי דוד הכהן, סקני עליו השלום, שמי שהיה מסתפר, לוקחים את השערות וקוברים את זה באדמה, שזה ראה נראה לי מהפסוק ביחזקאל, שם רש"י מפורש, וככה גם בדרום מרוקו, מי שמסתפר, השערות, שמים אותם, קוברים אותם באדמה, אלה מנהגה מאוד מעניינת. אומר הרמה, וכשנוטה ציפורניו, ואם הזכרתי העניין של התספורת, אלה שמגלחים בזקן, אפשר לגלח הזקן עם כל מיני מכונות. יש מכונות שזה גורם לטער. מרדכי אליהו לוקח טוש, שם על היד ומגלח ואומר, אם הצבע יורד זה טער, אם לא מגלח זה לא טער. גם בסכיני גילוח, אם יש סכינים צמודים זה אלו לאלו, ובפרט אם לוחצים, הדבר גורם באמת לטער. היד התלמיד חכם, הרב דרעי, בפרדס כץ, או בקריית הרצוג בבני ברק, הוא עשה את זה ממש, בעולם זה נקרא דוקטורט. כמובן, הוא לקח את זה ככה עד הסוף, ונתן לגוי כסף, וגידל זקן, וגילח אותם כל מיני מכונות, ולכן באמת צריך לדעת, לא כל מכונה, יש מכונות שוודאי אסור להתגלח איתם, הכי טוב אלה שמגלחים הזקן, ישימו שם משחה, משהו שזה מסיר עשר, תראו כמה רבי יוסף בן נעים כותב מה זה, הדרת בני זקנים, אומר, זה ההדר שאדם גדל הזקן, בבא סאלי, וכמה רבותינו העריכו בדבר במעלת גידול הזקן. נחזור לעניין, אפילו מנופל להם שערות, לא יזרוקים אותם של הזקן, וטומנים אותם לסוף הספר, היה נגע מאוד גדולה אצל הרבה רבנים לדרום מרוקו, ועוד נדון בזה.